אולי האדם המזוהה ביותר עם תפילה יהודית בהר הבית, אבל מאז שנכנס לכנסת, הכי הרבה שהוא יכול לעשות בעניין זה לצייץ בטוויטר ולקרוא לאחרים לעשות את זה במקומו. הנה אחד הסרטונים שהעלה חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד בימים האחרונים לרשת. החג שמבטא יותר מכל את זה שאנחנו רוצים להיות בקרבת אלוהים תמידית. והדרך הנכונה לעשות את זה, בואו כבר בחג הזה להר הבית, בהמוננו. נשים, ילדים וטף, הורים, זקנים, כולנו נבוא לשמוח במקום שבחר השם לשכן שמו שם בהר בית השם. שלום חבר הכנסת יהודה גליק. ערב טוב לך ירון, ערב טוב לכל הצופים בבית. תגיד, אתה קורא לכולם להגיע להר הבית, אבל אתה לא יכול להצטרף אליהם. יפה מאוד, אני באמת כל השנים הייתי פעיל לא למען עלייתו של יהודה גליק להר הבית, אלא למען עליית יהודים להר הבית, ואני יכול לומר בשמחה שאנחנו בינתיים ביום השלישי של חג הסוכות, כבר עברנו את 800 היהודים שעלו להר הבית בשקט, בביטחון, בקדושה, בטהרה, קיימו את המצווה, וכל התודות למשטרת ירושלים ולכל העולים ולכל פעילי הר הבית. אתה יודע, אני ראיינתי אותך הרבה בנושא הר הבית וישבנו יחד גם בפאנלים, ואני שואל את עצמי אם אתה לא חושב שהדבר הזה, למרות שבעיניך זה כמובן קריאה לגיטימית, וכמו שאמרנו זה ספינת הדגל שלך, אם אתה לא חושב שסוג של התרסה, אפילו הייתי אומר אצבע בעינו של ראש הממשלה, שאסר על חברי כנסת להתקרב להר הבית, והנה אתה קורא לכולם להגיע. ראשית, אם היית שומע את הוידאו עד הסוף, וקראתי לכולם להגיע ולכולם להישמע להוראות המשטרה, וכאן אני קורא גם לעצמי, ואם ההורת של המשטרה כרגע, אם שיהודה גליק לא יעלה, אז יהודה גליק לא יעלה, וכך אני קורא לכולם לכבד תורות המשטרה. אני חושב שמי שקורא ליהודים לעלות להר הבית, נושם עין, אצבע בעינו של ראש הממשלה, חלילה, אני אגב, ראיתי שהזכרת שאני מצייץ גם בטוויטר, גם הטוויטר שלי שבו קראתי ליהודים לעלות להר הבית, זכה ללייק של השר לביטחון פנים, ואני פגשתי היום את מפכ"ל המשטרה ואת מפקד המחוז, ואני מאוד מאוד בירכתי אותם, וגם הם מברכים את העניין, ואני לא רואה שום הבדל בין... אז זה מה, אני אקשה לך, מה? קיבלת את הגזרה הזו שפשוט אסור ליהודה גליק, ואסור לשום חג שרוצה לחבריך מהליכוד, לציפי חוטובלי, ולחבריך מהבית היהודי, לאורי אריאל, פשוט אסור להם לעלות להר הבית, אתה מקבל את זה כגזרה משמיים, במקרה הזה השמיים הם ראש הממשלה? ירון, אני אענה לך בשני כיוונים על השאלה הזאת. ראשית, אני אכן כך מכבד את הוראות, אני אכן מקבל את זה, אני גם אפילו במובן מסוים מבין את זה. לפני שנה היו לנו ח"כים, בעיקר ח"כים מרשימה משותפת, זחאלקה ואחרים שעלו להר הבית וניצלו את העלייה שלהם לעידוד הסתה נגד ישראל. מאידך, נדמה לי שאם באמת, כמו שהיה בשנה האחרונה, שיא של עליית יהודים להר הבית, היה שקט מוחלט בהר הבית, אם המצב הזה יימשך, אני לא שולל את האפשרות שבמהלך מושב החורף, אני אפעל בכל מאודי כדי לשנות את הגזרה הזאת. הגזרה הזאת היא לא הגיונית ברובד הכולל. כן, אבל אתה יודע מה, יהודה, אני רוצה להקשות עליך בעניין הזה, כי כשאתה נכנסת לכנסת, אמנם נכנסת, נדמה לי, כנציג יהודה ושומרון, נכון? תקן אותי אם אני טועה. נכון. כנציג יהודה ושומרון, אבל הטיקט שלך, הטיקט הציבורי, לא הפוליטי, היה עניין הר הבית, והנה אתה מקבל את העניין הזה, פשוט יושב ומחכה שראש הממשלה ישנה את ההחלטה שלו. איזה מסר זה מעביר לכל האנשים שרוצים לעלות להר הבית, רוצים להתפלל להר הבית, שמי שבעצם כמעט שילם בחייו בעניין הזה, יושב על הגדר? יושב על הגדר? כן, לפחות ברמה הסמלית. אני רוצה לומר שמאז שנכנסתי לכנסת, אין יום שאני לא מתעסק בנושא הר הבית, והעובדה שהשנה באמת יש כל כך הרבה יהודים שעלו להר הבית בשקט ובטחה, לא קרתה מעצמה, היו פה הרבה שיחות, כן, יהודה, אבל כשאתה היית מחוץ לכנסת, אתה הפעלת לחצים כבדים על חברי הכנסת לעלות להר הבית ולתת, אתה יודע, דוגמה לאחרים. ואתה, נכון שאתה עושה את זה בטוויטר והראינו את הסרטון שלך, ואתה קורא לכולם, בסוף, כמו שאני אומר, אתה לא יכול לעשות את זה, זה אבסורד, לפחות לפי הגישה שלך. אני אומר שוב, גם היום וגם אתמול הייתי בכניסה להר הבית, פגשתי את העולים להר הבית, אני ממשיך לפעול, אני היום, לא רק זה, אני רוצה לומר לך, לא רק בקרב יהודים, אני היום הופעתי בפני קבוצה מסין, בפני קבוצה ממונגוליה, בפני קבוצה מיפן, בפני קבוצה מזימבבואה, בפני קבוצה מברזיל, בפני קבוצה מאיטליה, בפני קבוצה מהולנד, שלכולם הנושא היחיד היה הר הבית. אני פעיל בנושא של הר הבית לחלוטין. יהודה גליק הוא לא הנושא, הנושא הוא הר הבית, הנושא הוא שהר הבית צריך להיות מרכז עולמי לשלום, הנושא הוא שהר הבית צריך לתפוס את מקומו הראוי לו, וזה הדבר הכי חשוב. אין ספק שבמהלך התקופה הקרובה נמשיך לפעול בעניין הזה,
כולל במושב הזה, ונושא של חברי הכנסת, גם הוא צריך לבוא לתיקון, כאשר גם חברי כנסת יצטרכו להיות ממושמעים להוראות בהר הבית, ואם יהיה חברי כנסת שלא יהיה ממושמע, הוא יענש באופן אישי ולא תהיה ענישה קולקטיבית. זאת הכוונה שלי במהלך המושב החורף, אבל קודם כל, בראש ובראשונה, להעלות כמה שיותר להר הבית ולהפוך את המקום ליעדו מרכז עולמי לשלום. המסר ברור, חבר הכנסת יהודה גליק, תודה רבה לך שבאת. חג שמח, חג של הארת פנים לכולם. תודה רבה.